ערב טוב לכם, אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה. קודם כל, זה היה כמובן מרתק לשבת פה ולהקשיב. קצת גם הקשבתי בחדר, הקשבתי כמובן בתשומת לב לנאומה המרגש של יושבת-ראש האופוזיציה שלי יחימוביץ על עקרות הבית, שאני משוכנע שרק בתום לב, חברת הכנסת יחימוביץ, שכחת שעם 450,000 עקרות הבית שעליהן דיברת לא ישלמו את הביטוח הלאומי, הן יקבלו גמלה של 1,500 שקל רק מגיל 67. ואם הם כן ישלמו את הביטוח הלאומי, הם יקבלו גמלה של 2,250 שקלים כבר מגיל 62. האם את נגד הרעיון שעקרות בית יקבלו גמלה גדולה יותר מגיל מוקדם יותר? או שזה פשוט לא מסתדר עם התיאוריה? ואם כבר אני רוצה להזכיר לך, גברת יחימוביץ, אני יודע שזה לא כיף לזכור, את יכולת לעמוד פה היום במקומי כשרת האוצר, דיברת על זה בנאום הפתיחה שלך. יכולת לעמוד פה, חבר הכנסת רוזנטל, ולהציג את התקציב שלך, אבל פחדת, ברחת מאחריות, כי הרבה יותר נוח לשבת על הקווים ולהעביר ביקורת מאשר לעשות באמת. מנהיגות זה לא להתחנף בזול לעקרות הבית, חברת הכנסת יחימוביץ. מנהיגות זה להיות מסוגל להגיד לעקרות הבית שזה לטובתן, גם אם זה לא פופולרי. זה מנהיגות, לעשות את הצעדים הנכונים גם כשזה לא פופולרי. אין מה לעשות, אתם יודעים מה, ואם אתם מדברים על המע"מ, למה שלא תבדקו, כל חברי מפלגת העבודה, כמה פעמים העליתם את המע"מ כשישבתם בממשלה? העליתם, הורדתם, העליתם, הורדתם. כשאתם באופוזיציה זה אסון, כשאתם בקואליציה זוהי דרך הדברים הטבעית. חבר הכנסת גפני דיבר פה בכאב פנימי עצום על הגירעון. הוא אמר שאני פשוט לא יודע מה אני עושה, שזה הסבר נחמד להגיד שאני לא יודע מה אני עושה. מה ההסבר שלו? הוא הרי כן ידע מה הוא עושה. הוא היה יושב-ראש ועדת הכספים האגדי. אז מה ההסבר שלו? האם מצלצל מוכר לחבר הכנסת גפני? המשפט: הגיע אליי לשולחן הקיצוץ בתקציבי הישיבות וזרקתי אותו ישר לפח. זה נשמע לך מוכר, חבר הכנסת גפני? כי זה מה שאתה אמרת. ואני הייתי בפח שלך, חבר הכנסת גפני. הלכתי לנבור לך בפח וגיליתי שם את השנה שעברה, וגיליתי שם את השנה שלפניה, וגיליתי שם שנים על גבי שנים של שוד הקופה הציבורית. והגירעון שאותו אני סוגר היום הוא גירעון שאתה אחד מאדריכליו. אז אפשר להתאמם פחות, חבר הכנסת גפני. חברת הכנסת מיכל בירן דיברה פה, חבר הכנסת רוזנטל, מקפת קריאות הביניים שערכה פעמיים עוד שהוא הציג את החוק. תודה רבה. חבר הכנסת מיכל בירן דיברה פה על הקאט של פקידי האוצר. איזו מין סוציאליסטית את, חברת הכנסת בירן, כשאת עולה על דוכן הכנסת ומנאצת משרתי ציבור, אנשים שאגב מרוויחים הרבה פחות ממך, שעובדים בלילות ולעזור למדינה, וכאן כל הנאומים האלה על פקידי האוצר ועל מערי האוצר, כמה זה נוח לריב עם פקידים אנונימיים חסרי פנים שלא תצטרכו להתייצב מולם, שלא תצטרכו לתת דין וחשבון. זה לא הם, הגברת גילן, זה לא הם, זה לא הם, זה אני, זה לא הם, זה אני. זה לא נערים, זה אני, זה הממשלה הזו, ובעיקר חברת הכנסת בירן. חבר הכנסת רוזנטל, מוחלט של אזרחי ישראל, זו הדרך שבה רוב אזרחי ישראל בחרו, והגיע הזמן שתשלימו את זה, והגיע הזמן שתתרגלו.
תתרגלו לזה שזה מה שבחר רוב מוחלט של אזרחי ישראל, ואל תמכרו לי את קינת מעמד הביניים. הוא לא עניין אתכם קודם, הוא לא מעניין אתכם היום, זה אף פעם לא עניין אתכם. מה אתם, על מה אתם מדברים? ובגלל שזה לא באמת מעניין אתכם, ובגלל שהצביעות גלויה כל כך, אתם הפסדתם את הבחירות באופן מביש כל כך. לגבי, אני נדמה לי שהוא איננו פה, חבר הכנסת מוזס אהובי באמת, שדיבר על 10 המכות שנחתו על הציבור החרדי. האם להיות כמו כולנו זו מכה? האם לשאת בעול איתנו זו מכה? האם לשמור על הרשויות המקומיות מפני קריסה בגלל חוק נהרי זו מכה? האם ללמוד מתמטיקה ואנגלית זאת מכה? האם לשרת בצבא ההגנה לישראל בעיניכם זו מכה? או שאולי זו זכות גדולה לשמור על עם ישראל? וחבר הכנסת עטיה, חבר הכנסת עטיאס, אתה מדבר על מחירי הדיור? האם פסה בושה מן העולם? אתה מדבר על מחירי הדיור? שאני אזכיר לך את הקריטריון השערורייתי של ותק בנישואים? שאני אזכיר לך שכל הזינוק במחירי הדיור, כל עשרות האחוזים שבהם עלו הדיור, קרו כולם במשמרת שלך? אתה הכרעת תחתיך דור שלם, חבר הכנסת עטיאס, ועכשיו אתה עומד פה ומנסה לדבר איתנו על מחירי הדיור? נו באמת, שאני אזכיר לך איך כל המשאבים של משרד השיכון הלכו לבית שמש ג' ולביתר עילית ולחריש החרדית? מה אתה חושב, שכבר שכחנו איך בילית קדנציה שלמה בלדאוג למגזר אחד ורק למגזר אחד? ואם אנחנו מדברים, אני שומע צעקות חברי הכנסת של מפלגת העבודה, שדיברו כל הזמן על זה שהתקציב אינו שונה מתקציב הממשלה הקודמת, אולי מפני שהם מקווים שכולנו שכחנו שהם ישבו בממשלה הקודמת. למעלה משנתיים ישבתם בממשלה הקודמת עם התקציב הזה, שעכשיו כולכם מנעצים אותו כל כך בהתלהבות. ישבתם בממשלה הזאת, זה היה התקציב שלכם, התקציב הזה שכל כך באריכות הסברתם לנו שהוא דומה להפליא לתקציב הזה. אז עשינו את התקציב שלכם, את התקציב שלכם. ואגב, הייתם ממשיכים להצביע בעד התקציב אילולא אהוד ברק זרק אתכם כמו סמרטוטים. אילולא הוא עשה את זה, הייתם ממשיכים לשבת פה ולהרים את ידכם למען אותו תקציב בדיוק. ואתם יודעים את זה ואני יודע את זה. וחברת הכנסת מיכאלי, שמעתי אותך מצטטת פה את הדוח של בנק ישראל בנוגע ל-2015. למה שלא נדבר על מה שאותו הדוח של בנק ישראל אמר על התקציב הנוכחי? האם הדף הזה נקרא מהדוח שהיה בידך? האם איבדת את העטיפה? כי בדוח הזה אמרו שהתקציב הנוכחי, תקציב 13-14, הוא התקציב הנכון, ושאלה הצעדים הנכונים. ונגיד בנק ישראל אמר שזו תוכנית כלכלית אמיצה ונכונה. אני פשוט מבין שכל הדפים האלה נתלשו מן העותק שהיה בידך. חבר'ה, אל תגנבו קרדיט, הם מחכים חברי המרץ, חבר'ה, כנסת של מרץ נורא רוצים לדעת מה יגידו עליהם. שלא לדבר על חברי הכנסת של מרץ, אותה באמת חבורה מופלאה של אנשים שחיים בעולם דמיוני עם כלכלה דמיונית. חברת הכנסת גלאון, את טענת פה שהתקציב הזה הוא העתק של התקציב הקודם, וגם שהוא תקציב היום מפני שהוא מקצץ את הגרעון של התקציב הקודם. אז או שהוא בדיוק כמו הקודם, או שהוא זה שמתנהג ההפך מהקודם. זה כשל לוגי, שני הדברים כאחד פשוט לא מסתדרים באותו משפט, וכדאי לתקן את זה. ואני גם הקשבתי בתשומת לב לחבר הכנסת דרעי, היושב-ראש של ש"ס, שמדבר על מעגל העוני. ויש תהליך כזה
שברגע שנדלקת מצלמה נדלק גם הסיפור על העיניים העצובות של הילדים העניים. חבר הכנסת דרי, 30 שנה ישבתם בכל ממשלות ישראל, 30 שנה, עוד לא 3 חודשים שר אוצר, 30 שנה הייתה לכם כל הזדמנות בעולם לעזור לעוני של הילדים האלה שאתה כל כך משתתף בצערם. 30 שנה חותכים את הביצה לשניים, אם להשתמש בביטוי שלך. 30 שנה אתם יושבים, ואנחנו הבעיה של הילדים העניים? אתם הנצחתם פה תרבות של עוני והנצחתם פה תרבות של קצבאות, אנחנו רק מצילים את הילדים העניים מכל הדברים האלה. ואתם יודעים מה? אין לי טענה אל האופוזיציה, אין לי טענה אל האופוזיציה, אתם באופוזיציה, מה נשאר לכם? מה נשאר לכם? לנגח ולכסח ולייצר פה נהי ובכי ולהודיע איזה אסון פקד אותנו. אלא שהציבור יודע את האמת. הציבור יודע שמה שקורה פה באמת זה תקציב אחראי שנעשה בידי ממשלה אחראית, שבמקום להיכנע לפופוליזם זול הצילה את המשק הישראלי מפשיטת רגל והציבה אותו על אדן זינוק של צמיחה ושל גידול, ובעיקר שהבהירה לציבור הישראלי שיש לו על מי לסמוך ויש לו הנהגה אחראית. תודה רבה.